על סט הצילומים של קמפיין תכשיטים חדש ונוצץ מצאנו שתי כוכבות ריאליטי, אחת בת 15 ואחת שמתכוונת להישאר הרבה יותר מ-15 דקות של תהילה. האמת, אני בגיל שלה לא חשבתי על זה בכלל. בעיקר למדתי, השקעתי בלימודים, חרשתי. פחות חדשות הבידור. בניגוד לשי מיקה, עדי ביטי ידע מגיל צעיר לאן היא רוצה להגיע. היא אמנם פרצה לתודעה בגיל 10, שגם זה מוקדם מאוד, במחזור הראשון של בית ספר למוזיקה, אבל את הצעדים הראשונים בקריירה שלה עשתה קצת אחרי שלמדה ללכת. בגיל 3 ביקשתי ממנה שתרשום אותי לחוג שירה, אז היא רשמה אותי ללהקת שרונית ברעננה. השתתפתי ב-50 קלטות ילדים ובהמון הופעות, ואז היא אמרה שיש תוכנית חמודה לחורף, לא ידענו שזה פריים טיים ערוץ 2. הלכתי, אודישן. אז מה יהיה איתך עם המשחק שלך? מסך ההתעלמות שלו הורג אותך ומחשב... זה סוג של הגשמת חלום יכול להיות? כן, כי זה בעצם החלום מגיל אפס בעצם, זה תמיד מה שרציתי לעשות, וזה תמיד היה הדבר שאני הכי אהבתי בעולם. עד עכשיו. מרגיש לי כבר כמו גן עדן, פרפרים עפים בבטן, משהו טוב עומד פה לי כל... הסינגל החדש של הרגע ביטי, בו היא מארחת את ההיפ-הופיסט ריצ'י לופ, צבר כמעט 3 מיליון צפיות בשבועיים, ואפילו בגלגלצי מעבר לים לא נשארו אדישים. השיר נכנס לתחנות רדיו בג'מייקה, לפלייליסט שלהם שם. קיבלנו פנייה מ-MTV אוסטרליה ומ-MTV אפריקה, והשיר נמצא שם כרגע משודר שם בפלייליסטים, וזה מדהים, זה מטורף. מי חשב על זה בכלל? אלבום? היום ילדים לא הולכים וקונים אלבום. אפשר להוריד הכל דרך הטלפון בשנייה, למה שהם ילכו לקנות אלבום? הכל היום מהטלפון, זה הכל נורא דיגיטלי, וירטואלי. חברים לנצח, שקשה לנו בלב. ההצלחה של עדי ממש לא וירטואלית, אבל לא כולם מפרגנים. חוץ מקליפים עם מיליוני צפיות ביוטיוב, אפשר למצוא גם לא מעט בדיחות עליה ועל השירים שלה. הסרטון הזה, אני מרתח הזה, וזה בסדר גם... תקשיב, אני יודעת את כל פרודת בעל פה. באמת, אני באמת יודעת הכל בעל פה, זה ממש מצחיק. וכולם אמרו לי, מה, את לא נעלבת מזה? אבל את האמת שממש לא. אני חושבת שבתכלס המציאות, שאתה הולך ברחוב, שאתה פוגש אנשים בהופעות, לא משנה איפה, זה מה שחשוב, מה קורה במציאות. ובחזרה למציאות, עדי ושי מיקה כאן כדי לצלם קמפיין לתכשיטים שעוצבו בהשראתן. כל אחת והקטע שלה. הנה, טבעות וצמידים ושרשראות וכל מיני דברים שהולכים. פתאום עכשיו שבאתי לצילומים ואני פתאום רואה את כל הקולקציה, זה כזה מגניב, ואני ממש מקווה שהחבר'ה יאהבו את זה. זוכר שיצאתי מהאח הגדול, ובכלל, כל העונה, כל ההדחות עשיתי ככה. מאז זה נהיה משהו שממש מזוהה איתי, והיה חשוב לי להכניס את זה בטבעות, בגלל זה הטבעות שלי זה לב. Shine bright like a diamond.